מה כל אחד מזהה בתוכו שהוא מדמיין שהמכשול הכי גדול מבחינתו בינו לבין עצמו? שאנחנו נותנים את ההצהרה ושואלים האם זאת האמת. מה שמרגיש לי שכאילו יש פה כיוון לתשובה אחת, שכאילו הכל הוא שקט, שלווה, אבל לפעמים יש משהו שהוא, זה לא בעיה, אבל משהו שהוא לא רק שקט ושבוע, אלא משהו שיוצר בי רגשות ויוצר בי דברים. אז זה לא רק שקט ושבוע, אלא זה, אז אני לא יודעת מה לענות לעצמי, כי אני, אם אני אענה לעצמי את התשובה השנייה, שזה אומר שאני מרגישה, אז זה יישאר בפנים, זה לא יצוף למעלה. אז אני יכולה כאילו לנקות לעצמי או משהו כזה, כאילו לתת אותו, הרבה פעמים אם אני יכולה להישאר, לתת אוטומטית התשובה, כי זה נורא קל, את התשובה הזאת. אבל אם זה כן יוצר בי משהו, זה יוצר בהתחלה, לפני שאני נותנת את זה, לא נראה לי שזה נכון, ואז אני כאילו לא יודעת מה לעשות. דבר ראשון זה לראות חייבת להיות בהירות כששואלים את השאלה. מה זה אומר? זה ראייה פנימית. זה תובנה. כלומר, רגש זה לא דבר אמיתי. האם זאת האמת? וכשמסתכלים לאחר השאלה, אם זה לא האמת, אז רואים את זה. אם עדיין רגש נראה כדבר אמיתי, אם אני אגיד לא, זה לא אמיתי, ללא ראייה זה מבלף, זה מין בלוף, התודעה לא קונה את זה, לא אוכלת את זה. כי הרגש, התחושה הפיזית נראית יותר ממשית מהמחשבה הזאת עצמה אפילו, מהתשובה. כלומר, חייבת להיות איזו ראייה יותר עמוקה שמגלה, חושפת את אי אמיתות הרעיון עצמו. ואם מכירים קצת יותר את החקירה, אז אפשר לנוע שאלה הבאה. מכירה את החקירה? כי נניח אפילו אני אשאר, רגש זה דבר אמיתי. האם זאת האמת? אני אגיד כן, זאת האמת. עכשיו אני אשאל את השאלה, איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת שרגש זה דבר אמיתי? ואז אני אלך, אם הרגש הוא שלילי, אני לא אוהב את עצמי. אני לא אוהב להרגיש את התחושה הזאת. אני חושב שזה לא בסדר להרגיש את הרגש הזה. זה יוצר בי מתח. ואז אני אשאל פשוט, מי אני ללא המחשבה הזאת, שרגל זה דבר אמיתי. אני יותר רגוע, יותר נינוח בתחושה, בלי לקטלג אותה. אני לקבל את התחושה כמו שהיא, בלי אפילו לקטלג שזה רגש. זאת אפשרות. ואז המקומות שעדיין התודעה מאמינה שהמחשבה, הרעיון הזה הוא אמיתי, יש לבחון אותו. אחד הדברים שהסיבות שבוחנים, למשל את השאלה השלישית, איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת, זה מאפשר לתודעה לראות את הפגמים של כל רעיון שנצמדים אליו. לא משנה איזה. ככל שרואים את הפגמים יותר, בעצם מגיעים לשלב הראשון שהוא מאוד מהותי לשחרור.
אני אקרא אותו מהוויבקה לרגע. The first step to liberation is the extreme aversion to all perishable things. שלב הראשון, מצב הראשון לשחרור זה extreme aversion, דחייה, extreme aversion, איך נתרגם את זה? דחייה קיצונית to all perishable things. Perishable זה אומר? מתקלה. אוקיי, דברים שמתקלים, חולפים, נכון? Things. מה זה אומר? אז מצב ראשון לשחרור זה דחייה קיצונית לכל מה שחולף. אוקיי, תסבירו, אני לא מבין מה המשורר מתכוון. זה למעשה זה, זה דחייה של כל דבר, ואם כל דבר זה, זה למעשה במחשבה. שכל מחשבה היא בחולפת, אז כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה בחולף, חוץ ממי שאתה. אוקיי, אז מה זה אומר? דחייה קיצונית למה? למחשבה, במחשבה מכילת הכל. אוקיי. אז דחייה קיצונית להיצמדות למחשבות. הרי המחשבה אני נצמדת למחשבות אחרות, וככה היא נראית ממשית. ככה היא בעצם מקיימת את האשליה שהיא ישות נפרדת שמתקיימת בזכות עצמה. או בזכות כתוצאה מכל מיני מחשבות אחרות. מה הסיבה שנדרש שתהיה דחייה קיצונית למחשבות? מה ההרגל? כרגע אמרת, אתה נצמד לזה. אוקיי. ואתה מאמין בזה. זה תשומת הלב. אוקיי. זאת אומרת שפעם אחת נצמדי למחשבה, זה כבר מתחיל תהליך של... יש לי צמדות לכל המחשבות שעולות אחר אותו. גם אישי אמיתית, זה הולך ומתפתח גם. ברגע שאני נצמד למחשבה, מה הסיבה שאני בכלל נצמד למחשבה? שהמחשבה אני נצמדת למחשבה אחרת. אני נראית אמיתית. כי בעצם באותו רגע, המחשבה נראית אמיתית, ואז יש שכחה, של האמת בעצם. מה שהוא באמת אמיתי לא נראה יותר, מכוסה. ואז מה שלא אמיתי נראה אמיתי. ומכיוון שהמחשבה אני מחפשת את האמת בשביל להתמוסס, היא נצמדת למחשבה כאילו זו האמת, ועכשיו ברגע שהיא נצמדת למחשבה אחת, משם מתחיל רצף של עוד מלא מחשבות. מולטי. אבל למה הצמדות הראשונית? שכחה, שכחתי מי אני. ואז, למה שכחתי מי אני? מי שוכח, אם אתה, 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 אתה? המחשבה. אז איפה המחשבה הראשונה ששכחה? אני. למה היא נמצא? זה אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. בוא נניח... לא משנה איזה סיפור נגיד לעצמנו למה היא נוצרה, כל עוד היא מופיעה ומופיעות כתוצאה ממנה עוד מחשבות והיא מתחילה להיצמד אליהן, עכשיו נתחיל לעבוד עם זה. כי גם אם נבין את זה אינטלקטואלית, לא יעזור לנו. תגיד, מה זה התחייה? אוקיי, זו שאלה טובה, מה זה בכלל תחייה? האם תחייה זה כתוצאה, זה אני לא רוצה? זה או דחייה זה בעצם היעדר הצמדות. היעדר הצמדות. דחייה למה? דיברנו למחשבו, למחשבה, נכון? אתה לא יכול באמת לדחות את זה. זה היעדר הצמדות, לא להצמד לזה. זאת אומרת, זה כבר עלה, זה להתבונן ופשוט לא להצמד לזה, לא לתת לזה להתפתח.
אתה לא יכול לדחות את זה, כי זה בא מעצמו, זה עולה. אוקיי. אולי התרגום... אז בעצם, מה זה? אולי התרגום הוא לא... הוורשב זה יותר... לא התחמקות, אלא כמו... זה לא דחייה, אלא... אימנות. אימנות, כן. איך? הוורשב זה... כמו ש... כמו בג'ודו, שזה לא... אתה מתחמק עם זה. אוקיי. ואז היא דחייה, יחד עם המילה דחייה, ו... משהו אקטיבי. כן. משהו שנדחף ו... אוקיי, רק לפני שיש גם, יש איזה תהליך מנטלי שקורה בתודעה, נכון? כי התהליך הוא תודעתי. ההרגל הוא, ההתמכרות זה, אני נצמד למחשבות ומאמין שהן אמיתיות. אני מאמין שהמחשבה היא אמיתית ואני נצמד אליהן. זה הדבר הראשון. לא רק זה, אני נצמד למחשבה ומאמין שהיא אמיתית, כי אני מדמיין שאני הולך להשיג מזה משהו. משהו כמובן טוב. כי אם זה רע, לא הייתי נצמד לזה. אני לא עד כדי כך בתודעה טמבל. כן? אני מונע באופן לא מודע אני מחפש הנאה ונמנע מכאב. כלומר, כשאני נצמד למחשבה, איפשהו בתוכו, בתודעה, היא מדמיינת שהיא הולכת להשיג משהו טוב. למרות שאם מתחילים לחקור ולהתבונן, מגלים שכל מה שמשיגים זה משהו שלילי, רע, סבל, תגובה, חוסר שלמות, חוסר סיפוק, חוסר נוחות. רק משום מה התודעה מכסה את כל הדבר הזה. כי היא כל כך מתועתת ומאמינה שמה שהיא באמת מדמיינת שהיא תשיג, היא באמת תשיג, רק היא לא. בחוויה זה לא מה שקורה. ברגע שרואים את הפגם הזה, אז זה השלב של לראות את הפגם הזה. ברגע שרואים את הפגם הזה, אז כשההרגל עוד עדיין הוא חזק להיצמד למחשבה, מתחילים להגיד, יש פה, זה בעצם, אני חושב שזה מאכל מדהים, רק יש פה רעל. אני מתועתע, זה נראה, וואו, איזה דבר מדהים, רק כל פעם שאני אוכל את זה, זה מרעיל. אני מורעל. אז מתחילה להיות דחייה מזה. כלומר, עדיין מכוח ההרגל זה יופיע ויופיע ויופיע, ולא רק שזה יופיע, המחשבה תבוא ותביא צידוקים למשוך את עצמה לתוך זה. כלומר, זה יופיע ואז היא תבוא עם כל הכוחות המתעתיים שלה לשכנע את עצמה למה בכל זאת להיצמד לזה. זה שלב שהוא הכרחי לראות את הפגמים, ושתתחיל להיות שם דחייה, כי עדיין המחשבה יכולה לראות אמיתית באותו רגע. וכמובן, אם יש רגש, היא נראית גם בחוויה ממשית. הרי כמעט הסיבה היחידה שמחשבות נראות כל כך אמיתיות, זה כתוצאה מהתחושות שנלוות. זה גם קייטי. אז במחשבה, אחרי שעושים את ה... אז היא שואלת, מה הרווח שלך מהמחשבה הזאת? ואז אתה מתחיל שוב לגלות שיש איזשהו רווח סמוי מאיזה... מהמחשבה, וגם צריך לחקור אותם, כי הרווח הזה... הוא דמיון. גם בזמן קלאס יש רווח, מה זאת אומרת? למשל, אם מישהו קורא יעשו שבוי ויכוח או משהו כזה, אז איפה הבנפיט? איפה זה שהוא רואה? תגיד לי אתה. מה, הרגשה של צודק אולי? לא יודע. אם אני צודק, זה אומר אני מה? אני קיים בתור ישות נפרדת. ואז בעצם באותו רגע, מי שאתה בכלל שכחת. אין לך שום חוויה של עצמך, ואתה קיים בתור ישות נפרדת, כלומר ישות ממשית. לאגו יש הרבה אינטרס להיצמד לכל הרגשות השליליים,
כי זה אומר אני קיים. אני קיים. ואם יש אני שקיים, אז יש גם אחר, ואז יש אפשרות לקונפליקט, למלחמה. מלחמה זה דבר מאוד טוב לאגו. למה? כי אם יש מלחמה, זה אומר אני קיים ואתה קיים. אז בעצם מה שקורה, החלום הזה נראה אמיתי. ואם החלום נראה אמיתי, אז בעצם באותו רגע אי אפשר בכלל להתעורר מהחלום הזה. אתה חושב את עצמך באותו דבר, זה גם איזה קונפליקט בין... אין הבדל. זה בעצם רק, זה רק עצמך. אתה רק מלביש את זה על מישהו אחר, לא? כעס זה כתוצאה מרעיון שמופיע בתוך התודעה, אצל מי? אצלך, ואתה מלביש את זה על מישהו אחר או משהו אחר, ואתה אומר זה בגללם, זה בגלל זה. אתה מדמיין את כל זה. שאתה כועס על עצמך ושאתה אומר זה בגלל שלא יותר מולד מהכך. אז הרעיון הזה, הכעס על עצמך זה כתוצאה מהרעיון, אני לא הייתי אמור להתנהג אחרת, האם זאת האמת? מה קרה במציאות? התנהגתי כמו שאני, זה לא אמיתי. וגם אז זה אומר שאני יודע מה הכי טוב בשבילי, אבל אני לא שואלה אם זאת האמת. ואני יודע שמשהו אחר היה אמור לקרות, האם זאת האמת. ואני יודע שאם זה היה קורה אחרת, הייתי יותר מאושר, האם זאת האמת. ואם אני אשאל, יבוא בהצהרה וישאל שאלה, אני אתחיל לראות, לפרק את כל העולם האשליה. הרי זה כל עולם של דמיונות. אין עליה מחשבה אחת שהיא אמיתית. אחת. מחשבה? לא. מי את אומרת קיים פה? זו שאלה טובה, כי אם תלכי לחלום, אם לא מתירים את האשליה, אי אפשר להשתחרר מהחלום, רבותיי. בחלום את קיימת, נכון? בחלום שאתה מדברת? כן. קיימת? בחלום. עכשיו נניח את מדברת עם אבא שלך. הוא גם קיים, בחלום. ואולי את מדברת עם מישהו שהוא כבר מת, ובאותו רגע הבאת אותו לחיים, והוא גם קיים. רק, האם כל מה שקורה בחלום באמת מתקיים, או רק מדומיין? מדומיין. עכשיו, מה ההוכחה שלך כאן, שזה יותר מזה? שזה יותר מזה בכלל? האם לא כל מה שקורה הוא מדומיין? אי אפשר לראות את זה אם החושים יוצאים החוצה. מי שעסוק בלצאת החוצה דרך חמשת החושים, ככל שיותר עסוק החוצה, החלום נראה לו יותר אמיתי. זאת אומרת שגם בהווה זה הדמיון. ברור. הווה זה רק מצב של זמן. כזה מדיטציה, אז גשם... אז שאלתי אם מי שאני מושפע שומע את הגשם, כי אם הגשם זה בכלל... יש צרכים בסיסיים לבן אדם שהוא חייב איתם, כמו לדבר, להיות בקשר, לאכול, לשתות, לישון. אם אנחנו חוזרים למקום הזה, אז כבר אתה לא רוצה... בואי נעצור. יש דברים שאדם צריך, האם זאת האמת? יש אדם, האם זאת האמת? אתם חושבים שמי שכל אחד הוא בכלל יש לו מערכת יחסים עם אנוש? הדממה לשקט ולדממה. יש לה איזה מערכת יחסים עם אדם, יצור אנוש, חיה, משהו, עולם? אין שום קשר. אז אני אומרת, אם אתה או לא אתה... מי שאתה מדמיין את שאתה או לא... אם אתה חוזר להיות מי שאתה באמת, אתה כבר נעלם. אתה לא חוזר להיות מי שאתה באמת. אתה כבר מי שאתה. אז
המילה לא טובה, חוזר. אני התכוונתי, אתה הבנת בזה. אתה מה? כלומר, אתה רק, או התודעה חייבת להתיר את עצמו. בשביל שהאדם יחווה את עצמו. מה שכאילו ברון קייקי אומר, זה לא שאנחנו צריכים לעשות משהו, או לוותר על משהו, רק לראות את החוסר ההיגיון שבמחשבה, בעצם. זאת אומרת שאנחנו ממשיכים לאכול, ממשיכים לנשום, ממשיכים לפעול, רק אנחנו לא מזדהים עם זה, כאילו שזה מי שאנחנו באמת. כי זה סתם עוד רעיון בנכם להרגיע את התודעה. ומה זה באמת משנה? כי מה שאתה, כי האנשים, זו שאלה שעולה הרבה פעמים, וגם שמעתי את עצמי לשאול את השאלה הזאת. אז מה, אני אפסיק לפעול? אני אמור עכשיו להיות פטטה, כאילו לא לעשות כלום, לוותר על כל העשייה, לוותר על כל המערכות יחסים, וכל הדברים האלה? וזה לא באמת, זאת אומרת, רק להכיר שזה לא, שזאת לא האמת. כל היתר כבר קורה מעצמו. רק זה משאיר את התודעה בדואליות, הרעיון הזה עצמו. אפילו הרעיון הזה משאיר, אוקיי, אז יש, כמה אני יש? שניים? לכאורה שואל. דואליות. ואין דואליות, זה דמיוני. הדמיון הוא לא דבר ממשי, הוא לא באמת מתקיים. אז איך אתה מסביר את זה שאתה ממשיך לפעול בעולם הזה? למרות הידיעה שלך שזה לא אמיתי. א', זה לא מדויק שאני פועל בעולם הזה. כי אז למי אתה מתייחס? לגוף הפיזי אותה. אז ברגע שאתה חושב שאתה גוף פיזי, אתה בתוך חלום. אז הרגע שזה הוא חלום? מבחינה אתה... תגיד לי אתה, מה חווית? גם כשאני נגיד במדיטציה, ואני חווה את השקט, כחוויה ישירה, חווית שאין עולם, כן. עזוב אפילו למה ללכת לשקט, כשאתה יושב פה ואתה שקוע בלחקור את המחשבות, איפה כל השאר קיימים באותו רגע? איפה הם נמצאים? רק אם אתה חושב עליהם, הם באותו רגע מופיעים ולכאורה מתקיימים. ואם יוצאים החוצה על דרך החושים, אז... זה נראה ממשי, זה נראה תלת-ממדי. אז דבר ראשון, אז השלב הראשון הוא זה דחייה קיצונית מדברים שחולפים. בוא נסתכל על זה עוד קצת למה. אם אני נצמד לרצון, זה אומר אני מאמין שהוא מה? אני מאמין שהוא הגשר להביא לי את האמת, לא? הרצון, אני רוצה משהו. הרי... אני רוצה לרצות, זה כמובן, כי הרצון הוא מנוע לעני, שהוא דימוני. ואז אני רוצה משהו, אני מלביש מה אני רוצה, כי אני מדמיין שמה שאני אשיג יביא לי מה? אושר, שמחה. אושר. רק אני לא שם לב באותו רגע מה אני חווה. כן, חוסר. חוסר. כן. עכשיו, ברגע שאני נצמד לרצון, אפילו החקירה לא יכולה להתבצע. אני לא יחקור משהו שאני באמת מאמין בו.
שיביא לי אושר. מה פתאום שאני אחקור אותו? ואם אתה תבוא להגיד לי בוא תחקור אותו, אני אוריד לך את הראש, כי מה פתאום? זה יביא לי אושר. אם זה יביא לי אושר, אתה תיקח ממני את האושר בזה שאני אחקור את זה? בשום פנים ואופן לא. אני אעשה הכל בשביל האושר. רק מה, אני לא מזהה שאין שם אושר. עד שאני לא אראה את זה, אני לא יפסיק להיצמד לזה. ואני בטח לא אתחיל לחקור את זה. אז איך רואים את זה באמת? איפה ההפרש הזה בין הרצון שאתה בטוח שזה יגרום לך אושר? איך אתה יוצא את המרווח הזה? אתה מתחיל לראות מה אתה באמת עושה. אז כן, אתה שואל. בטח. בלי לשאול אי אפשר לראות. אני אגיד לך מה אני בזמן האחרון מחווה, שזה מתלווה עם תחושה פיזית. והתחושה הפיזית היא הרבה יותר מגדירה לי את ה... ממחישה לי את הכאב. נכון. כי אני ממש מחווה, אני מתרגם, למדתי להסתכל איפה הרגש נמצא לי בגוף, כאילו אני מרגישה ממש ככה, איך זה תופס לי מקום, זה ממחיש, כאילו אני דווקא נעזרת בגוף, לכיוון חיובי. נכון, כי הרגש הוא בעצם חוויה פיזית. מתמצא בגוף, כן. ואז אם אני כבר יצאתי לכאורה בתשומת לב החוצה, עכשיו הרגש יחזיר אותי למחשבה חזרה. זה שעון מעורר. תתעורר. אתה מזדהה עם איזה מחשבה. אתה לקוט בתוך חלום. זה בנשימה, אני מרגישה את זה, פתאום אני לא יכולה לנשום, אני מדברה שאני לא נשום. ממש, אתה רואה כאן. התחלת להגיד משהו? הצעד הראשון נשמע קיצוני, יש צעד לפני זה. כבר... מאוד בהיר. למה קיצוני? כדי לדחות את הגופן קיצוני מחשבות, צריך איזשהו... איזושהי יכולת לזהות אותם בכלל. איזושהי בהירות. ברור. ברור. בגלל שאנחנו, העבודה היא דבר מופשט, מאוד עדין, ולא רק שהוא עדין, הוא תעתוע. מה זה אומר? תעתוע, מופיע נעלם, מופיע נעלם, מופיע נראה אמיתי, נעלם, לא קיים. ואז משהו אחר מופיע נראה אמיתי, ונעלם, לא קיים. ובגלל שהוא מופיע ככה, זה דורש ערנות, חדות. כי אם אתה לא רואה, אז מה שנשאר זה חוויות פיזיות וחפצים גשמיים, זה אומר זה נראה אמיתי. גמרנו, ובתוך חלום. בתוך התרגול הזה לפעמים מאוד קשה לבודד מחשבה. יש פתאום כבר קצב מאוד מהיר למחשבות ואי אפשר לבודד אחת כדי לעשות עליה הבדלה. תיקח את כל הרצף. המחשבות הן אמיתיות, האם זאת האמת. ישר תבוא עם כל החדים, קח את הכל, כי אתה לא צריך לבודד מחשבה אחת, זה לא שאחת הזאת תהיה יותר אמיתית מכל המחשבות ביחד. את כל המחשבות תיקח. אני מאמין שהמחשבות הן אמיתיות, האם זאת האמת. ישר את הכל, ואז תבחן רגע, מחשבות הן שלי, האם זאת האמת. אני לא יכול בלי המחשבות האלה, האם זאת האמת. יהיה נורא בלי שאני אצמד למחשבות האלה, האם זאת האמת. אני לא יכול להתקיים בלי המחשבות האלה, האם זאת האמת. רק כשאתה באמת לוקח את כל הבנק של המחשבות, אז זה כל כך לא ספציפי, שבסוף אולי איזו מחשבה ויכולה. כאילו, אני ראיתי את זה היום, כאילו שאלתי את אותם שאלות, ואז פתאום התחילו בכל מיני כאבים וחוסר מאחר, ואז פתאום עלתה אמונה שרק אם אני אזוז, אז הכל יהיה בסדר, וזה רק צריך להתאמר. רק שאלת אם זאת האמת, או שהדיבור הפנימי התגבר. התחיל. היה כאב, היה סבל וזה, ואז כבר לא יכולתי לעשות את ההבדלה, ואז נכנעתי לכל אותם תכתיבים של הגוף. ובעצם ניסית לא לזוז. ניסיתי, רק שזה לא עבד. יותר חשוב לזוז פיזית, ולא לזוז מהחקירה. מאשר לזוז מהחקירה ולא לזוז פיזית. כן?
כי התזוזה בעצם היא במחשבה, אז לא זזתי פיזית, רק הזדהיתי עם המחשבות, אז מה קרה? אז יכלתי לראות עכשיו את הנקודות שבו המחשבה מדמיינת שהיא ישות נפרדת וכאילו זה אני. בסדר, ואז אתה רואה שזה, שאת אותה ישות שלא קיימת באמת, היא לא ממשית. הרי אף אחד לא מצליח למצוא ישות אמיתית שקוראים לה אני, חוץ ממחשבה. נכון? וסביבה היא מגובשת עם כל מיני רעיונות, עוד מחשבות דמיוניות. ואז רואים את כל התגובתיות של התודעה לתחושה. אני הבנתי מה אמרת קודם, שעדיף לא לזוז פיזית או כן לזוז פיזית? עדיף, ברגע שהיה, נניח התודעה נצמדת לרעיון לא לזוז, ועכשיו יש כאבים, ונכנסים לתוך סיפור, והתודעה מפסיקה לבוא בחקירה, אז התודעה זזה מהחקירה, והגוף לא זז, לא טוב. עדיף שהגוף יזוז ולא לזוז מהחקירה עצמה. כלומר, זה מסמל שהתחושה הייתה יותר חזקה מהיכולת חקירה של התודעה. כלומר, התגובתיות הייתה יותר חזקה מהיכולת חקירה. והיא משכה את תשומת הלב במקום להסב את תשומת הלב ולהמשיך לחקור. זה הכל, זה מה שזה מראה. וגם אפשר לקחת את זה למקום אחר, יש כאב, יש מאבק, יש מאבק, יש אגו. עדיף שלא יהיה כאב. יש כאב, אפשר ללכת, יש כאב, האם זאת האמת? לא, ברגע שיש לי כאב, כאב פיזי, ואני מתחילה להיאבק בו עם חקירה, כן, אני לא אמיתי, זה מחייב, עדיף לשחרר אותו, להשתחרר מכל הסרט הזה. רק לא משתחרר מהסרט. כי הכאב הוא לא פיזי. אבל אם אני נאבקת בו? אם אני נאבקת בו, אני מאמינה שהוא קיים, שהוא ממשי. נכון, רק הוא נמצא. מה? הוא נמצא עדיין. הוא עדיין נמצא שם, כי הוא בתודעה. זה כאב מנטלי. אני יכולה להגיד לך שלפעמים יש לי כאב, ובמקום להיאבק, לסלק אותו, אני להפך, אני מקבלת אותו, אני אומרת, יש לי כאב. אני כאילו, מצהירה, יש לי כאב, או כאב מאוד חזק, או אני אפילו לפעמים אומר לו, סבבה, לך על זה, שטוף אותי ותגמל, וזה משחרר אותו הרבה יותר מאשר כשאני מתחילה להגיד, יאללה, שיעבור כבר, שיעבור, למה כואב לי. נכון, נכון, כי את פחות התנגדות. זה נכון. לא לפחד לעבוד עם כאב. תרגול, אבל זה תרגול מסוים, כשישבנו ברטריט למשל, אז זה היה עבודה אחרת, זה כן היה לעבור דרך הכאב, לא לזוז ולראות שהוא אמיתי. בשביל לראות שבעצם אין, לא סובלים מכאב. להשתחרר מהפחד, לחוות תחושה. כי כל עוד התודעה מפחדת לחוות תחושה, הרי התודעה מתה מפחד בגלל שהיא מדמיינת כתוצאה מזיכרון מהעבר, לחוות תחושה פיזית שנקרא רגש. כן? ברגע שיושבים עם התחושה, בעצם מזהים שני דברים פשוטים. אחד, שלא סובלים כתוצאה מתחושה, אין סבל כתוצאה מכאב, והסבל נגרם רק כשמתחילים להתווכח ולהתנגד ובמלחמה עם התחושה עצמה. כלומר, סבל הוא מנטלי, הוא לא תחושה, הוא לא חווייתי. אין סבל, אף אחד לא סובל מחוויה פיזית. איפה קורית ההצמדה הזאת של תחושה פיזית נטו ופרשנות? אין באמת תחושה פיזית. זהו. אין תחושה פיזית. התחושה פיזית היא מנטלית, הרי הגוף הוא חסר תחושה.
אין תחושה לגוף. כן, אנשים יושבים בסטינס, בישיבה בלי לזוז, ואומרים, לא יכול יותר, לא יכול, ואם הייתי מרדים אותם? קליק, מרדים אותם, ברגע, הגוף היה ממשיך לשבת, לא כלום, נותן לו תמיכות. ככה, ממשיך לשבת. אז איפה הכאב? אז על מה מסתובבת הפרשנות המנטלית? שום דבר, לא פיזי. הפרשנות המנטלית מתלבשת על איזושהי חוויה, לא? לא, בגלל שהמחשבה מדמיינת. תראו, גוף פיזי הוא תמונה מנטלית במחשבה. כן? בגלל זה, זה נראה אותו אחד, זה נראה אותו דבר, דבוק. הרי תמונה מנטלית, גם בחלום אני חולם, וזה נראה לגמרי מה? אמיתי. יש גוף, אני חווה שיש גוף, למרות שזה גוף מופשט. אפשר לחזור ולקרוא את שלושת הגופים. יש כמה כיסויים הרי שהם מכסים. אחד מהם, ההזדהויות הן נעות בין גוף גשמי, גוף מופשט וגוף סיבתי. יש חמישה כיסויים, שזה בעצם פיזי, אנרגיה, אגו, שהוא מנטלי, אינטלקטואלי, שהוא הבודי, היכולת הבדלה, והבליס, שהוא נחות, וזה נע בין שלושת המצבים, מצב עירות, מצב חלום ומצב שינה עמוקה. כל הקומבינציה של הכל בעצם יוצר למחשבה אני להיראות לגמרי אמיתי. לגמרי אמיתי, כי גם האני הזה נראה שהוא נע בין מצב אחד למצב אחר למצב אחר, נכון? זה נראה שאני ער, ואחרי זה נראה שאני במצב שאני חולה, ויש נראה בעוד מצב שאני בכלל לא זוכר מה קרה, אז אני ישן, שינה עמוקה. עכשיו יש מצב שאני מתעורר, אני מרגיש שיש לי גם גוף פיזי וגם מחשבות. ויש מצב שאני חולם, ואני אומר, אין לי גוף פיזי, למרות שבחלום אני לא זוכר את זה, רק יש לי גוף מופשט. איפה אני יודע את זה? כשהתעוררתי מהחלום, אני אומר, חלמתי, והיה לי אז רק עולם של דמיונות, רק היה לי תחושה שיש לי גוף, רק זה הכל היה מופשט בדמיון. נכון? ואני אומר, יש לי גוף פיזי, יש לי גם אנרגיה, שאיפהים היא גבוהה, איפהים נמוכה. כן, היא משתנה, יש לי אגו, וזה אני, ויש שם גם אינטליגנציה, אז יש לה את היכולת הבדלה, ואני גם חווה אקסטזי וכל מיני חוויות מדהימות שאני קורא להם בליס, עושר. למרות שהם הכל, אם באמת נמקד מהם, הם הכל רק פלז'ר, הם רק הנאה, כי כל מה שאני חווה שהוא חיצוני, זה קשור להנאה, חולף. ואין באמת, זה לא בליס אמיתי. זה לא שקט שהוא לא משתנה. ואז בעצם כל המכלול הזה גורם לי לראות לגמרי ממשי, כי אני נע. ואני משתנה. יש לי גם גוף פיזי. ואני גם במימד של זמן. אז גם יש לי חוויות של אהבה. כי אם תלכו אחורה, כל אחד יגיד, אוקיי, מה שחוויתי בעבר הוא אמיתי. רק אני שואל, איזה הוכחה יש למחשבה שבכלל מה שקרה באמת קרה? גם אחורה זה אשליה, אז אחורה. זה שזה דמיון במחשבה, זה עדיין לא אומר שזה לא קרה. מה ההוכחה של המחשבה אצלך שזה קרה? כן, שמשהו בכלל קרה אי פעם. אז זה אומר, ההוכחה שמשהו קרה זה על ידי דמיון. כלומר, אני מוכיח שמשהו באמת קרה באמת, על ידי שאני מדמיין את זה. רגע, אז אני מדמיין את זה, האם זה קרה באמת, או אני בעצם רק חולם את זה. כי גם שזה קרה, אתה חלמת את זה, אבל... זה ודאי. אוקיי. נשברה כוס, אתמול נשברה כוס, אז תמונה מנטלית שעולה, זה דמיון. גם כשנשברה כוס וראיתי את זה, זה היה דמיוני. הקרנת את זה. הקרנתי את זה.
התודעה והמחשבה, זה קרה, למרות שזה דמיוני. אוקיי, זה קרה בדמיון. מה ההוכחה שזה קרה? שזה קרה בדמיון. אני ער לזה שזה בדמיון, אבל זה קרה. אוקיי. בדמיון. זה אומר, אם תלך לחלום, שם, אז אין שם עוד היכולת הבדלה. אם אדם ילך לחלום, והוא יתחיל לראות שאוקיי, מה שקרה בחלום, קרה או לא קרה? קרה בחלום. הוא קרה? בדמיון. אז זה קרה? כן. בדמיון. בפועל זה לא קרה, נכון. אבל המחשבה הזאת הייתה. הייתה מחשבה. הדמיון הזה זה מחשבה. הייתה מחשבה. הייתה מחשבה. השאלה היא מה ש... אוקיי, אני אולי יבהיר מה ההבדל בין מחשבה והתוכן שלה. אני רוצה לראות את ה... כן? רגע, לפני זה. יש מחשבה ויש את התוכן שלה. מה ההבדל? מחשבה זה גלוי מוח. מחשבה זה תמונה, בסדר? רק בתוך התמונה הזאת, מה שקורה, יוצקים תוכן. אני או המציאות? הרישומים שנכנסים יוצקים תוכן, סיפור, בתוך זה. התוכן עצמו, כן, נניח, אני רואה תמונה של... ניקח זיכרון של עבר. כל זיכרון שתיקחו, אם תסתכלו, יש לו תוכן. ולתוכן הזאת יש גם משמעות. רק לתמונות עצמן, הן מופיעות עכשיו, רק התוכן שלהן כבר לא קורה. מה עם צוות התוכן? בוא נלך על השברה כוס. מה זאת אומרת? איזה תוכן יש בנשברה כוס? אני רואה כוס שבורה בעיניי. מה באמת את רואה? כוס שבורה? אני מדמיינת. אז איפה את רואה את הכוס השבורה? בדיון. אז המחשבה אמרה, היא רואה את זה בעיניי. לא, הוא אמר משברה כוס, אז אני מדמיינת את מה שהוא מספר. אוקיי. ואז מה זה אומר? יש לך משמעות סביב זה. יש כבר משמעות. זה מה שאני לא מבינה, איזה משמעות יש לזה שהמשברה לא כוס. לך, את נותנת משמעות. שיש בכלל כוס והיא נשברה, ומה זה אומר? זה נדרש לנקות אותה? צריך להיזהר שלא ידרכו עליה. לאחד זה מזל טוב, לשני זה מזל רע. יש מלא מלא כבר משמעויות סביב בכלל דבר שאני לא בטוח שהוא קרה. אני מטיל ספק אם הוא בכלל קרה. וגם אם הוא קרה ואני לא מתעסק איתו, אני כבר לא יודע שהוא קרה, שכחתי. רק מתי שאני חוזר אליו ומתעסק איתו, אני מכריע אותו כל פעם מחדש. ואם משהו פה בחדר, נגיד הכיסא, אתה רואה אותו כרגע מראה? אני לא יכול, ברגע שאני יוצא דרך החושים, אני צריך לבדוק בכלל שאת הכיסא הזה, אני בכלל רואה. ואיפה? את הכיסא שאתה יושב עליו. אותו דבר. והגוף הפיזי. כן? אם נשאר... רגע, בוא נעשה סדר... אולי לפעמים אני לוקח את זה כמו קפיצה. והקפיצה זה להתחיל להבין שכל מחשבה היא דמיונית וזה כמו חלום. ואם נתייחס לכל מחשבה כחלום, בעצם התודעה ביותר קלות תשתחרר, תאחז בדברים שהם לא אמיתיים, שנראים לאמיתיים. נכון? כי אם המחשבה, כל מחשבה תיראה כחלום,
הרי כשמתעוררים מהחלום, מבינים, לא משנה מה קרה בחלום. זה היה חלום. וזה אומר? לא אמיתי. לא אמיתי. אם מתייחסים לכל מחשבה במצב עירות כחלום, לא משנה מה קורה. זה נראה כ... לא אמיתי. יותר קל ככה להשתחרר מזה. אלון, אבל אתה אמרת קודם שהתחייה, השלב הזה שהוא אמר שהוא קיצוני באמת, כדי להגיע לסיטואציה הזאת שאתה, שלא ייווצר חיים, אמרת שאנחנו כל הזמן שואפים להרגיש טוב, אז יש לנו התנגדות מיידית להגיד לעצמנו שזה אשליה. זה אמרת בעצמך קודם, נכון? זה לא כל כך פשוט. אתה מבין מה אני שואלה? אז רגע, רק נבהיר דבר מסוים. את שומעת משהו, ופתאום יש לך הבנה, והתהליך שנראה לך קודם מסובך נהפך להיות מאוד פשוט, נכון? כן. זה מה שנדרש, אני לא יודע מתי זה קורה ואיך זה קורה בתודעה. נכון. אז אמרת לה להשתדל לקום בבוקר ולרשום בזמן עירות שכל המחשבות לא אמיתיות. להתחיל להתייחס לכל מחשבה שמופיעה כחלום. וככל שהתודעה תבין את זה ותתייחס לכל מחשבה כחלום, ואם קשה לה בהתחלה, היא צריכה אז את הנקודת ייחוס של חלום. אוקיי, בחלום זה נראה לי אמיתי, אני מתעורר מהחלום, אני מבין זה לא אמיתי. עכשיו אני מאמין לאיזה מחשבה, אוקיי, זה נראה לי אמיתי. מוטיל ספק. רק, זה באמת אמיתי או זה לא אמיתי? ואם אני אתייחס למחשבה הזאת בתור חלום, אני אתן לה בכלל משמעות? לא אתן לה שום משמעות, אז בעצם אני חופשי ממנו. יש לך הרבה. זה תהליך של התבוננות, חקירה, לבחון ולשאול שאלות. זה לא קורה רק כתוקי להגיד, לא, זה רק חלום. לא, זה רק חלום. לא, זה רק חלום. לא, זה לא מספיק. כי התודעה היא תעתוע. כן? אז בגלל זה האדם הנאור בא ואומר, רגע, תלכו למצב חלום. תשתמשו במצב הזה. הרי התודעה יש לה את ההבנה שמצב חלום הוא לא היה אמיתי, נכון? לא, למי שאני אין את ההבנה הזאת. נכון? זה ברור לכולם? מי שאני לא צריך להבין שהחלום הוא לא אמיתי כי הוא חווה רק את עצמו. אין שום דבר מלבדו לא קיים. אין אחר מלבדו. נכון? הוא לבדו קיים. אז זה אומר, הדממה היא לא מודעת למחשבה. ברגע שמודעים למחשבה, להיות ישר ערנים שזה התודעה המודעת למחשבה. אין משהו אחר שמודע למחשבה. התודעה זה לא משהו. זה גורם אותי למחשבה של כאילו, אז מה הטעם? תגיד, אני צריכה ללכת לעבודה. זה רק חלום. שמה ללכת לעבודה? אפשר להיכנס למיטה ולהמשיך לישון. ולחלום. את זזה רק מחלום אחד לחלום אחר. כן, כי אם זה במילא רק חלום, אז למה אני צריכה ללכת לשם בכלל ולחלום את זה? למה כאן? נורא יותר נוח לי במיטה. אתה שואל אותו דבר. יש חלום יותר נוח, כן. יש חלום יותר נוח. כן. אין חלום נוח, אתם לא מבינים את זה עדיין. עד שלא תבינו את זה שאין חלום נוח, לא תתעורר הכמיהה להתעורר מהחלום. אז לא ללכת לעבודה, באיזה שלב נדרש. כי יש רק עבודה אחת, לפחות להתיר את האשליה שאת ישות נפרדת כגוף פיזי, ובעצם להפסיק לחלום. זה נדרש. לא הבנתי את המשפט. נדרש לעשות עבודה. אם יש עבודה, את אומרת ללכת לעבודה, את לא צריכה ללכת בשביל לעשות עבודה. צריכה לעשות עבודה. כן, לא, לא צריכה ללכת. זאת אומרת, אני יכולה להפסיק ללכת לעבודה. זה, אם את... אלא אני יכולה לעשות עבודה עם עצמי. אם את באמת מוכנה, כן. שאלה אם את בשלה לזה. להפסיק לעבוד. תראו, אתם יצא לכם לחלק... זה להפסיק לבשל, זה להפסיק הרבה דברים. בוא לקרוא על עצמו. לחבס לגעץ. תורה שלי מבעלה. והיא הסתכלה עליו. רק מה שכן, מי מתחזק את כל הרעיונות האלה? הוא? אז זה כמו, יצא לנו שבוע לעשות אינטנסיב.
ממש לפני שהגענו. ככה אני מדמיין לפחות, נכון? אני אפילו לא יודע, אין לי שום הוכחה. כל מה שקרה, קרה, חוץ משאני מדמיין את זה באותו רגע שזה מופיע. כלומר, מופיע לי זיכרון ברגע, וכל התוכן שלו, הוא בעצם לא קורה עכשיו. כלומר, כל התוכן של הזיכרון הוא דמיוני לחלוטין. אני כמו בהזיה. אני חוזה את מה שהיה. רק, ומה? ואם אני מאמין שזה אמיתי, זה אומר מה שקורה עכשיו לא אמיתי, ומה שיהיה בעתיד הוא גם אמיתי. זה אומר, אני לקוד בתוך החלום. אני לא רואה שזה בכלל חלום. כל מי שבאמת מתחיל להתבונן פנימה, מבין שבשביל להתיר את החלום, הוא חייב להקדיש את כל תשומת הלב בזה. אני לא יכול להמשיך לחלום, להאמין שזה אמיתי, וחלק מהזמן רק להתיר את החלום. זה לא עובד ככה, רבותיי. זה לא עובד ככה. ולא רק שלא, זה לא. אם אנחנו קצת נעמיק למה שנדרש, זה אומר למקד את תשומת הלב באופן רציף על מי שאני. עכשיו, ברגע שאדם מבין את זה, כל שאר הדברים, או שהם יקרו או שהם לא יקרו. אני לא יכול לדעת אפילו אם הם יקרו, ואני לא יכול להגיד לי שהם לא יקרו. אין לי שום מושג, כי אני מדבר על משהו שהוא לגמרי דמיוני, עתיד שלא קיים, שאני יוצר אותו ומדמיין אותו ברגע הזה. אז אני לא מתעסק עם זה, אין לי שום מושג. אני רק עוד פעם בתוך חלום. זה אומר, גם עכשיו, בחלום, אני מופיע בחלום לעורר את התודעה, להגיד לה, היי, תתעוררו מהחלום, כי זה אפילו אתם חולמים את עצמכם ואותי. כל מה שקורה הוא בכלל בחלום, הוא לא ממשי. עכשיו, אם אדם יבוא, יתחיל לדבר, כן, זה רק חלום, זה רק חלום, זה רק חלום, הוא לא מבין את מה שנאמר פה. למה? כי הוא לא מבין שאין צורך להגיד בחוץ, זה רק חלום, זה לא אמיתי. תבחן את החלום ותראה אם הוא באמת אמיתי בתוכך. ברגע שתראה שהוא לא אמיתי, אולי בכלל לא תגיד שום דבר. רק אם מישהו ירצה לדעת. אז מה היה לכם שם הבא? מי שעשה עבודה, הוא ראה ולא דיבר, הוא ראה שזה דורש כל כך חדות, כל מחשבה שמופיעה, שהוא הבין מה זה דורש. זה לא שיוצאים מפה ואז ממשיכים לכעוס על אותו דבר, אותם דברים שמרגיזים, אותם הרגלים, ולא לא, לא עוצרים וחוקרים אותם. לא עוצרים ובוחנים את זה. לא עצרתם ולא בחנתם, אז באתם למדיטציה. נו יופי. מה, באתם למדיטציה פה? אבל הבחינה היא לא רובד פסיכולוגי קצת? מה הרווח שלי, מה עשית? ואיפה ההזדהות? כן, אז מראש לוותר על ההזדהות. מצוין. ואז כשמופיעה מחשבה, כואב לי. כואב לי גם ברגע זה. יופי, אז שאלה אם זה למי זה כואב. אז ברגע ששואלים את השאלה, משהו קורה. החקירה חייבת להיות לתוך עצמכם, וברגע שחווים את עצמכם, אז אין חקירה. ואז להיות מעוגנים בשקט, ואז מופיע מה שנראה מכשול. בגלל זה אני שאלתי שאלה, לא קיבלתי עדיין, לא שמעתי תשובה. אני המכשול שלי זה הכיף בטוח. אוקיי. אוקיי, מה עוד? אני יכול לחקור משם. ואני לא מצליחה לחקור משם, עדיין. אוקיי, אז מה שאת יכולה לעשות עם עצמך, זה לקחת, אנחנו יכולים לעשות את זה שנייה כולנו ביחד. אז הקושי שלי, הכאב הפיזי, האם זאת האמת? ניקח כאב פיזי.
הכאב הפיזי אני חווה, האם זאת האמת? כאב פיזי זה דבר אמיתי, האם זאת האמת? פחד לא כאב, הוא כאילו מתגלה אצלי כאמיתי, יותר מהכאב עצמי. הפחד מהכאב הוא אמיתי, האם זאת האמת? כאב זה לא דבר שנגמר, האם זאת האמת? רק לגשת ככה. אנחנו צריך כאב, מה אנחנו? פיזי? כאב פיזי? פיזי במקום מסוים. אוקיי, כואב לי הברך, האם זאת האמת? הברך, הברך זה מי שאני, האם זאת האמת? הברך הפיזי זה תחושה שאי אפשר להתמודד איתה, האם זאת האמת? הכל סביב פיזי. כואב לי עכשיו נורא כאן, ועדיין אני נסה לשאול את השאלות. כואב לי כאן, האם זאת האמת? כן. אוקיי, והכאב הוא ממשי, האם זאת האמת? כן, אני מרגיש, ממשי מאוד. עד שלא מתחילים לי, תראו, בשביל לעזוב את הפיזי, יש נדרש לנוע בתודעה טיפה, טיפה יותר להתכנס פנימה, נכון? נכון? ברגע שהם מתמקדים על המחשבות, ככל שאדם יותר ממוקד על המחשבות, מה קורה לו? הוא התנתק מדרך חמשת החושים מהגוף הפיזי. הוא לא שם לב. כלומר, נניח אתם מקשיבים למישהו לשיחה מאוד מעניינת. זה אומר, תשומת לב מרוכזת. עכשיו מישהו אחר בא ונותן לכם מכה, רק אתם מאוד רוצים להקשיב למה שהוא אמר, לא שמתם לב בכלל. זה, כן, שמתם לב. היה איזה משהו, המשכתם עצומת לב, כי אתם מאוד חשוב לכם להקשיב למה שהוא הולך להגיד, כי אם אתם תפספסו את מה שהוא הולך להגיד, כל חייכם היא... אני מלך על מה שאתה מסביר, שזה נשמע לי מאוד נכון לגביי. אז נגיד ברגע זה, כל אחד מדבר על כאב שלו, יש לי כאן, נפס לי איזשהו שריר, לא יודע, כואב לי כאן. זה לא מפריע לי, זה לא... אני לא מפסיקה לעשות את הדברים, אבל אני לא יכולה להגיד שהוא לא קיים. אני מרגישה אותו. מתי? כרגע, ברגע זה. ולפני שדיברת על זה? גם. ומתי אישהו אחר שהיית שקועה בחקירה ולבחון את המחשבות? לא הרגשתי. אוקיי. אז איפה הוא התקיים? במחשבות. אוקיי. יופי. זה נכון. ככל שמתחילים לשים לב לזה, מתחילים לראות שבעצם כל מה שנקרא עולם פיזי מתקיים רק במחשבה. כלומר, איזה מחשבה שיש לאדם, זה העולם שלו באותו רגע. כשמתחילים להתיר את עולם המחשבות, כל העולם שנקרא גשמי מתחיל להיות מותר. וברגע שחווים את השקט של נישה, אין עולם פיזי בכלל. אין, לא קיים. אז מה שלו באותם אחרי שאני רואה שזה רק במחשבה? לעבוד עם המחשב. הבאתי תרגול מאוד פשוט, לא? להתחיל ליישם אותו. משפט ושאלה. אז אני צריך לדעת, כן, אני צריכה לדעת את השלב הבא. האם זה באמת? מה השלב הבא אם זה באמת? הבנתי את זה שזה רק במחשב. יש שלבים. את הדוגמה שלך, שכאילו כאשר אני לא חושבת על הכאב הזה, באמת הכאב הזה לא מתקיים. זה אני הרגשתי עכשיו, ראיתי את זה. יופי, עכשיו... אני מזמין את כולם להיות מאוד אקטיביים מנטליים. מאוד אקטיביים. לא להתחיל להיות לחלום, כי אם לא אקטיביים מנטליים, אתם יודעים ממה זה מתחלף? מה עשינו, מה נעשה? מה עשינו, מה נעשה? מה קרה, מה יהיה? מה קרה, מה יהיה? איך אני ככה הייתי ואיך אני ככה יהיה? ומה יהיה? ומה יהיה? ומה נעשה עוד מעט? ומה יהיה ברגע הבא? ומה... לא מתעסקים בכלל? לבחון את המחשבות או לתת לתודעה עבודה. אם לא נותנים לה עבודה, כי היא רגילה לעבוד בלה-לה-לן, בעולם הדמיונות. חולמת, חולמת. אני אומר, בואו נתן, אל תיתנו לה לחלום. עכשיו, כשהיא חולמת מתוך הרגל, תפגשו את החלום, תחקרו אם זה אמיתי. כן. אני לא יודעת אם שיתפת גם פה, רק במקסיקו, שיתפת איזשהו תרגול של להגיד את כל מה שהגוף עושה. אני יושב, אני מכין, אני זז, וכשעושים את זה,
אז אפשר לראות איזשהו רווח, שרווח שנוצר בין הגוף לבין המחשבה, שאפשר לראות שהמחשבה היא לא זאת שעושה את הפעולות, והמחשבה היא כמו בדילי, מדווחת על כל מה שהגוף עושה, כי היא לא יכולה לצפות בראש, אז זה נותן איזשהו גם מרווח בין התודעה לגוף, אז זה פותח איזשהו מרווח. נו, תכף אפשר לשבת וגם לעשות את זה, לתרגל את זה. אתם מבינים את התרגול שהיא שיתפה? זה התחיל, בתרגול התחיל אני. אז אני גוף, האם זאת האמת? אני, עכשיו משלימים, אני יושב, האם זאת האמת? אני חווה, האם זאת האמת? אני הולך, האם זאת האמת? אני מתקלח, האם זאת האמת? אני אוכל, האם זאת האמת? אני מדבר, האם זאת האמת? ככל שמתחילים להצמיד את זה לפעולות הפיזיות, רואים שבעצם יש מרווח בין הפיזי למדווח. הרי מה אני הוא כמו קריין. פה בארץ אוהבים כדורגל, לא יודע, ספורט, כדורסל, יש את הקריין, או החדשות, כן? אם שמתם לב, יש חדשות, משהו קורה בעולם, לא רק שמדווחים את זה פעם אחת, מחזירים את אותן תמונות. כבר אין שום דבר לדבר, אותו דבר מדברים. אותן תמונות, אותו משפטים, אותו כותרת, מחזירים אותה כל רגע, כל כמה שניות, רק למלא את המרווח. כן? חס וחלילה, שאם שכחתם לפני רגע, נזכיר לכם את חברי חדש. אני לא מסתכל. אותו דיווח קורה אצל האני. אני מדווח, אני כזה, אני יושב, אני אוכל, אני עושה, אני צריך, אני רוצה, אני לא יכול בלי זה, אני חייב את זה. רק לכל משפט כזה, תוסיפו, האם זאת האמת? האם זאת האמת? האם זאת האמת? כי השאלה הזאת, היא פותחת חלום לראות. וכל אחד שיראה מה שהוא יראה, לא משנה, גם הוא יגיד לו, כן, זה אמיתי, בסדר. תמשיכו את זה, ועוד פעם תפתחו את החלון, עד שמשהו יתגלה לכם. דרך החלון הזה, בלי לדעת מה. זה פותח את המרווח, זה הכל. פעם אמרת שזה אחד קשור בשני, זה אחד בתוך זה. אין את הגאפ הזה, אין את ה... כמו שעם הכדור ברזל והאש, זה אחד בתוך... כאילו, אין את הנפרדות הזאת של... כן, יש את הנפרדות הזאת, אני לא... מי שאני, זה אחד בתוך השני, הם קשורים אחד... הם לא קשורים. כן, הם אחד בתוך השני, כי אפשר לה... אם תלך לשקט, השקט נמצא בתוך כל מחשבה, והמחשבה נמצאת בתוך השקט. רק הם לא אותו דבר. הם לא אותו דבר, אבל... הם לא אותו דבר, הם... אין כאילו את הגאפ הזה. הם קשורים, הם מחוברים. לא, לא מחוברים. זה בתוך זה וזה בתוך זה. נכון, בגלל זה כשחוקרים את המחשבה, כשהמחשבה נעלמת, השקט נשאר לבדו קיים. בגלל זה מאוד חשוב שהתודעה תהיה מספיק חדה להמשיך לבחון כל מחשבה עד שחווים היעדר מחשבה. חוקרים ועובדים כל מחשבה עד שחווים היעדר מחשבה. כשחווים היעדר מחשבה, בעצם חווים את השקט והשלווה של מי שאתה. ואז המחשבה ממלאה את החלל עוד פעם. ואז החקירה בעצם מאפשרת למחשבה להיעלם. וככל שהמחשבה נבחנת יותר ויותר, רואים בעצם שאין לה שום ממשות. ואז בעצם היא נעלמת יותר מהר. כי לא נראית אמיתית יותר. בגלל זה, אני לא יודע אם הייתם אקטיביים מטלי או לא. אין לי מושג. כשישבנו, הייתם אקטיביים או לא? אקטיביים איזו מובן? מנטלי. כן, כן. כולם היו אקטיביים מנטלי? עבדו? או שישבתם וחיפשתם את השקל? לא, היו שורי בית, מה זה? מה אמרת? אקטיבי מנטלי או לא? זה השאלה. כי מה שקורה אם לא אקטיבי מנטלי,
או שהתודעה...